בוקר טוב ושבוע טוב. זהו קול קורא של עמותת G4U, עמותה למען נזקקים בכל העולם. עמותה שבעזרת אפליקציה שפיתחתי ובעזרת דף ווב שפיתחתי לאלו שאין להם טלפון חכם, מאפשרת לכל אחד לפתוח כרטיס נזקק, שכמובן עובר בדיקה של משטרת הסייבר שלי. כן, אי אפשר לעקוץ, כי אם אתם מוקצים, אתם בעצם מוקצים את התורמים, ולזה לא אתן יד. העמותה מצליחה בעזרת האפליקציה ובעזרת דף הפייסבוק שלה לצבור יותר ויותר אנשים שמעוניינים גם לתרום, לא רק להתרם. את מאגר הנתרמים אפשר לראות, הוא גלוי, אבל את מאגר התורמים לא ניתן לראות. אני שומר עליהם, אחרת יתחילו להפציץ אותם במיילים ויפציצו אותם בדרישות ובקשות למיניהן. לא, לא מגיע להם. תנו להם להסתתר ולתת ולתת ולתת. מה אפשר לתת? בראש ובראשונה אפשר לתת כסף, donations. אחר כך אפשר לתת התנדבות, ולבסוף אפשר לתת אוכל, מצרכים או חפצים. אז בואו והצטרפו לעמותת G4U, העמותה שתחולל את מזור העוני בעולם ומקסום השלום. יישר כוח לכולכם. בהצלחה.